כן, לא למה לא. כשתרצה לפתוח, תוכל לפתוח. עכשיו זה רק מלצלם. טס עם טרימרים סגורים, לא פתוחים. רגע, בוא נראה להם עכשיו, תראו. יש להם רוק אני מרחפת. אה, זה כמו איך? זה כמו פולאר. איך זה כזה? זה בלורד. וואו, אני אצלח. זה לא שם היה טוב. Spread my wings.
קרה?